להגיע כמו שצריך שם מדר חליל עם עוד פריצה לכן מסתמכת ועשה עשה מאבדת לבועדוע ולא מספיק טוב נגיע לעשה הולכים לנואלה אל האמצע שוב לכיוון הזה של דל אבל מורין מצליחה להוריד לשוערת שלה של דלת גם פה זה לא מספיק מדויק להראות ולצאת טיפה יותר אבל צריך מסירות גם מספיק מדויקות כדי לעשות מזה חבל חבל כל היה נראה אחרת גם הנה מגיעה החטיפה אולי עכשיו פה לירושלים תצליח לעשות משהו קצת יותר יצירתי שירה כהן עצרה את התנועה כבר פל סופר זו הגיעה אל האמצע והנה איבוד כדור זה של אסה הולכים לנואלה אל האמצע מתפרצת, בואו נראה לאן זה הולך, הנה שירה כהן אבל זה כבר לא נהיה מתפרצת, להחזיר אחורה ואופל סופר עכשיו צריכה איזה טכניקה יש לאופל סופר אבל השחקנית מצוינת, שחקנית אני מאוד אוהבת אותה שהיא משחקת באמצע מעבירה מימין לשמאל, קצת היום פחות טוב פתאום קצת מצליחה להראות ולצאת